ברוכים הבאים לאתגר 5. אני דוד. היום נכיר זהות טריגונומטרית שנקראת סכום הריבועים. אז בואו נתחיל. מה צפוי לנו היום? קודם כל נדבר מהן זהויות טריגונומטריות. יש זהויות ויש זהויות טריגונומטריות. ואז נדבר על הקשר שיש בין סינוס לקוסינוס, סכום הריבועים. נביא דוגמה לעניין. נתחיל. בפגישות הקודמות ראינו כל מיני קשרים שיש בין סינוסים שונים ובין קוסינוסים שונים. היום אנחנו רוצים לדבר על קשר בין סינוס לקוסינוס. אבל נראה על מה מדובר. למשל, השוויון העליון פה. סינוס של x שווה לסינוס של 180 מעלות פחות x. הדבר הזה נכון לכל x. כל זווית x שנציב, כל זווית שנציב במקום x, השוויון יהיה נכון. לכן השוויון הזה הוא זהות. אותו דבר נכון לשוויון שמתחת. סינוס של אלפא לכל זווית אלפא. סינוס של אלפא תהיה שווה לסינוס של אותה זווית ועוד מספר שלם של סיבובים. זה נכון לכל אלפא, ולכן זוהי זהות. זהות בניגוד למשוואה. משוואה, כאשר אנחנו רוצים לדעת מהו הנעלם, כאשר יש לנו רק דבר אחד שאנחנו לא יודעים מהו, לעומת זהות שזה נכון לכל אחד. למשל, A ועוד B שווה ל-B ועוד A, חוק החילוף, זאת זהות. היא לא זהות טריגונומטרית, אבל זאת זהות. נמשיך בזהויות טריגונומטריות. הקשרים שלנו, שהם מתקיימים לכל הצבא, אלה זהויות, וכאשר הם בטריגונומטריה, אלה זהויות טריגונומטריות. בעבר השתמשנו בזה. השתמשנו בזהויות כדי לפתור משוואות. נראה דוגמה, למשל יש לי המשוואה המאוד פשוטה, קוסינוס של אלפא שווה למינוס חצי. איך אני פותר משוואה כזאת, קוסינוס של אלפא שווה למינוס חצי? למשל, אני שואל את עצמי, מה יש לי פה? קוסינוס וסינוס זה קוסינוס, אוקיי. קוסינוס זה אומר מה? ימינה שמאלה, נכון? ימינה שמאלה, לא מעלה מטה. ימינה שמאלה, ובמקרה שלנו זה מספר שלילי, לכן זה שמאלה. אז באמת אנחנו מסתכלים על הקו הישר הזה, כן? הקו הישר הזה שהולך שמאלה חצי, כיוון שקוסינוס של אלפא הוא מינוס חצי, ושואלים את עצמנו באיזה נקודות הישר הזה חותך את המעגל, ב-A וב-B. מהן הזוויות המתאימות? זה יהיה פתרון המשוואה. אנחנו יודעים כבר שאנחנו מקבלים כזה דבר כאשר הזווית היא 120 מעלות, או כאשר מוסיפים לזה סיבובים שלמים, ואכן קבוצת פתרונות אחת היא 120 מעלות ועוד מספר שלם של סיבובים. ויש לנו כמובן הפתרון התחתון, שהוא אומר בדיוק מינוס 120 מעלות ועוד מספר שלם של סיבובים. עד כה ראינו כל מיני זהויות. זהויות שקושרות בין סינוסים שונים, או זהויות שקושרות בין קוסינוסים שונים. עכשיו נראה פעם ראשונה קשר בין סינוס לקוסינוס. נתחיל עם סכום הריבועים. בואו נסתכל על המשולש שנוצר לנו פה. המשולש הזה נוצר כתוצאה מזה שהמחוג זז בזווית בטא. נוצר לי משולש חום כזה, שמגדיר לי את הנקודה B, ומגדיר לי את הנקודה C. עכשיו אני שואל את עצמי, מה הם אורכי הקטעים OC, ומהו אורך הקטע CB. CB, האורך שלו, זה בדיוק סינוס הזווית בטא, כיוון שהנקודה B, הגובה שלה, זה סינוס בטא. OC, נדמה לנו שזה קוסינוס של זווית בטא. למה אני אומר שזה רק נדמה לנו? מכיוון שהקוסינוס הוא שלילי, ו-OC, האור של הקטע, הוא חיובי. בקיצור, אני מקבל ש-OC זה מינוס קוסינוס בטא, ו-BC זה פלוס סינוס בטא. יפה. עכשיו, מה הקשר בין הדברים האלה? שני הדברים האלה, שני הגדלים האלה, אלה שני ניצבים בתוך משולש הר-זווית. לפי משפט פיתגורס, אני יודע ש-BC בריבוע, ועוד OC בריבוע, זה היתר בריבוע, אחד בריבוע במקרה שלנו. מה זה במקרה שלנו? סינוס בטא כולו בריבוע, ועוד מינוס קוסינוס כולו בריבוע, ביחד הם אחד. אבל מה זה מינוס קוסינוס בריבוע? זה בדיוק קוסינוס בריבוע. לכן אני יכול להגיד שסינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע תמיד שווה לאחד. תשימו לב לצורת הכתיבה הזאת. סינוס בטא כולו בריבוע,
קוסינוס בטא כולו בריבוע. מאוד לא נוח, מאוד לא מקובל. אנחנו רגילים לרשום את זה דווקא בצורה כזאת, מסיבות של עצלנות, לא יותר מזה. סינוס בריבוע בטא, מתכוונים בעצם לסינוס בטא בריבוע. קוסינוס בריבוע בטא, מתכוונים בעצם לקוסינוס בטא, כולו בריבוע. ולכן אנחנו אומרים סינוס בריבוע בטא, ועוד קוסינוס בריבוע בטא, שווים ל1, וזה נכון לכל זווית בטא, ולכן זוהי זהות. שימו לב, אנחנו נוטים להתבלבל בכל מיני רישומים. כאשר יש לי קוסינוס בריבוע x, או יש לי קוסינוס של x בריבוע, אלה שני דברים שונים לחלוטין. כאשר יש לי קוסינוס של x בריבוע, הכוונה היא שאני לוקח את ה-x, מעלה אותו בריבוע, ומה שיצא לי אני עושה לו קוסינוס. זה דבר אחד. הדבר השני, קוסינוס בריבוע x, זה מה שהיה לנו פה. אני לוקח את כל הקוסינוס x ואותו מעלה בריבוע. אותו דבר בדיוק נכון לגבי הסינוסים. סינוס של x בריבוע, הכוונה אני לוקח רק את x, מעלה אותו בריבוע, ואז על ה-x בריבוע אני עושה סינוס. סינוס בריבוע x זה אומר שאני לוקח את הסינוס של x, ואת כולו אני מעלה בריבוע. שימו לב, לא להתבלבל בין שני הדברים האלה. בואו נראה למה הגענו. למעשה, קיבלנו תוצאה מאוד לא מפתיעה. הרי הנקודה שלנו, נקודת קצה מהחוג, נמצאת על המעגל. וכל נקודה שנמצאת על המעגל מקיימת משפט פיתגורס. לכן ברור שלכל זווית אנחנו מקבלים שסינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע בטא שווה ל1. זו תוצאה מאוד מיידית, מאוד פשוטה, ראינו את ההוכחה של זה, קלי קלות. בואו נראה איך אנחנו יכולים להיעזר בזה. דוגמה קטנה. ניקח את המצב שיש לי סינוס של אלפא שווה ל-0.3, ואני רוצה בלי לדעת את אלפא, בלי לדעת מהי אלפא, למצוא את קוסינוס אלפא. קלי קלות. נתבונן בזהות שיש לנו סינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. זה לא נכון רק לבטא, זה נכון גם לאלפא כמובן. ואז אני פשוט מציב במקום סינוס בטא את 0.3. אז אני מקבל ש-0.3 בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע אלפא שווה 1, 0.09 במקום 0.3 בריבוע, מעבירים אגף, מקבלים שקוסינוס בריבוע אלפא שווה ל-0.91, ואז בסופו של דבר אני מקבל שקוסינוס אלפא שווה או לפלוס או למינוס השורש של 0.91. לא משנה כרגע מה המספר המדויק, זה או פלוס או מינוס השורש של 0.91, ואני שואל את עצמי מה זאת אומרת, זה יכול להיות או פלוס או מינוס. הסינוס של אלפא שהיה לי פה היה סינוס 1. איך יכול להיות שיש לי פה שני קוסינוסים? יש לזה תשובה. אני מזכיר לכם שכשסינוס אלפא שווה ל-0.3, ישנם שני מצבים לדבר הזה. זה יכול לקרות כאשר אלפא ברבע הראשון, וזה יכול להיות כשאלפא ברבע השני. כאשר אלפא ברבע הראשון, אני מקבל שקוסינוס אלפא הוא חיובי. ואז אני מקבל פלוס שורש של 0.91. כאשר אלפא ברבע השני, קוסינוס אלפא יוצא שלילי, ואז אני מקבל את הקוסינוס שהוא שלילי. נסכם. כל מה שלמדנו היום זה מה זה זהות לעומת משוואה. זהות זה דבר שהוא נכון תמיד, לכל בטא שלא נציב. במקרה שלנו ראינו שזה נכון שסינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. תודה רבה.